היום בוקי אורן גלובל טכנולוגיז, שהוא למעשה מקדם טכנולוגיות מים ישראליות מסביב לעולם. אז בוקי אורן. אני רוצה להגיד לך את המון סיפיות מהאירוע הזה. פעם שעברה שנכנסתי לחדר הזה, נזכרתי שפעם האחרונה שהייתי בחדר הזה היה לקראת סוף 2011. ישבתי במקום 3% שלכם יושב, ופה הפודיום היה בצד השני, ישב שם, או עמד שם, מושל מסיטיוסט, פטריק דוויל, ודיבר על התפתחויות בכל האזור של מסיטיוסט, בוסטון, ודיבר על האושן אקט והאנרג'י אקט וכל מיני דברים כאלה. ואז שאל, יש שאלות, ואני הרמתי את היד, התחלתי בדיוק ככה, שורה ראשונה, התייחסו אליה. ואמרה לו, אני צריך לגב אליי, you missed the water act. ואמרתי לו, שיש להם, כל הרקע של הרווארד ו-MIT והאזור שלהם, ועם כל הידע שלנו, אנחנו צריכים אותם כשותפים. הוא אמר, מסתור, אני לא צריך לרום until we are took more. שורה התחתונה, אחרי 4 שנים, באזור מסצ'וסט יש תעשיית מים, נקראת ווין. בקיצור, יצא משהו מהחדר הזה, אז אני מצפה היום שבסוף הדיבור שלי, שאני אינספייר, פחות, בוא ניתן איזשהו יעד של בין 5 ל-10 סטארט-אפים מהפורום הזה, כאשר כל האמירה שלי היא בעצם, כולנו מכירים את הסטארט-אפ ניישן. לקח לי זמן להבין בעולם שאני חושב שסטארט-אפ ניישן זה נחמד, אבל הייתי רוצה שישראל תהפוך מסטארט-אפ ניישן לפרטנרשיפ ניישן. ואני חושב שאני יכול לתת לכם פה דוגמאות נורא נורא פרקטיות איך אפשר לעשות את זה. אני לא חושב שתעשיית המים כבר לא חסה הכל, אבל היא יכולה לתת לכם נקודת התחלה די מעניינת. את התמונה הזאת בטחים כולכם מכירים, ואני האישיות הכי לא פוליטית בעולם הזה, אבל באופן עקרוני, לא, זה מה שרציתי להגיד, שזה לא ארץ ישראל השלמה. אבל בלי להגיד מה הדעות הפוליטיות שלי, אבל אני יכול להגיד לכם, שיש פה דבר אחד נורא מעניין, מתברר שכל האזור הזה שותה מאותם מקורות מים. אין גבולות מדויקים. כולם יודעים שמלחמת ששת הימים ב-67 התחילה בגלל מים. הסורים ניסו לתפוס לנו את מקורות הירדן. מדינת ישראל הבינה אז, שהתחילה שם בתחילת שנות ה-60, מדינת ישראל הבינה שאם הסורים ישלטו על המקורות של הירדן, אין לנו חיים פה. פרצה מלחמת ששת הימים, חמה על המים וכו' וכו'. אני נורא שמח שב-94, בהסכם השלום עם ירדן, התחלנו לספק מים לירדנים. אני רוצה להכן אתכם דבר שהוא כבר ידיעה, אבל לפעמים אני לא יודע משום מה, או דבר שאני נורא שמח שהפוליטיקאים לא לוקחים על זה קרדיט, אבל ב-2013 הייתה שנת עצמאות המים של ישראל. זאת אומרת, יש במדינת ישראל כרגע עודפי מים. הנושא של מפלס הכנרת הוא נורא מעניין, אבל כחוויה תיירותית לא רלוונטי למים. מדינת ישראל באמצעות טכנולוגיות מים, מגוון טכנולוגיות מים, הצליחה להגיע לעצמאות מים. יש לנו עודפי מים פה. ואז אנחנו מסתכלים על שלום ומלחמה, אז בואו נראה את מה שעשינו פה, ובואו נראה איך באמצעות טכנולוגיות מים אפשר לעשות שלום ולא לעשות מלחמה. זאת ההזדמנות הגדולה, ומתברר, ותכף נדבר על זה, שהיא לא הזדמנות ששייכת רק למזרח התיכון. כל העולם סובל מבעיות מים, ופה באזור הזה הצלחנו בתכלס לפתור את הבעיה. אני חייב אבל לספר איזשהו סיפור אחד קטן שאולי מבטא את הבעיה ועד כמה אנחנו שונים ועדיין לא ממנפים את זה. בקיץ האחרון, שבוע לפני צוק איתן, הייתה אצלי משלחת של סימנס, ורציתי להראות להם מתקן התפלה בחדרה. ואז מתקשרים, וכמובן, נרים טלפון להנדסת התפלה, יש חברה מובילה פה בארץ, אומרים לי, בבקשה, תבוא. ואז מתקשרים אליי בבוקר ביקור, אומרים לי, לא, לא, המפעל לא עובד. ההתפלה לא עובדת, אז אולי אקח אותם למקום אחר. אמרתי, לא, לא, זה מתאים לי דווקא חדרה, אני אחרי אקח אותם בערב לקיסריה, יפה, כזה מתאים לי, אז לא, לא, אני, תראו לי משהו. עכשיו, התברר, אנחנו מדברים על יולי 2014, ורק אנחנו כקוטרים המתמשכים
הגענו לשם, מתברר שמתקן ההתפלה בחדרה לא עובד, בגלל שביולי 2014, מדינת ישראל ביקשה מהספק ההתפלה תפסיק לספק לנו מים, לא צריך. עכשיו, אנחנו כרגיל, אפשר לחשוב שזה לא עובד בגלל תקלה, לא, זה עובד בגלל שהצלחנו לפתור בעת המים. ואז עוד פעם, מתחילים לעבוד את כל מצגות הפאורפוינט המשעממות, אמרתי, תעזבו עכשיו, בואו נראה לסימנס מה באמת יש במתקן הזה. עכשיו, במתקן הזה, רוב, אני לא יודע מי לכם ראה איך זה נראה מתקן התפלה, אבל רוב אני קולט, הם נכנסים לעולמות ענקיים, שיש כאלה, זה מין ממברנות שמונחות בצורה מאוזנת. שם, כשישראלי כלשהו, חשב שזה בזבוז, צורה תפעולית לא נכונה, ואז מה אם כל העולם עובר ככה? יש איזשהו מקום במתקן התפלה בחדרה שעושים את הממברנות, שמו אותה בצורה אופקית. זאת אומרת, כל העולם חושב ככה, בחדרה אמרו לו, אנחנו נעשה את זה ככה. ניסו את זה 3 שנים, זה עבד מצוין, חסך המון אנרגיה, כיום את מתקן ההתפלה הכי גדול בעולם, זה מסורק, הוא כולו עומד ככה. זאת אומרת, כל העולם עומד ככה, אצלנו עושים את זה ככה. העולם סובל מבעיית מים. הייתי בסן פרנסיסקו לפני 4 שבועות, כל החוף המעברי של ארצות הברית יש שם את בעיית הבצורת הכי גדולה ב-150 שנה האחרונות. זה ממש לא בעיה ישראלית. אפשר לפתור בעיית המים בעולם, באמצעות טכנולוגיה. וזה לא רק הקפלה, זה מנושא של השקיה, לנושא של מים חכמים, בכלל כל הנושא של ביג דאטה הוא העולם הבא בעולם המים, איך משיבים מים. זאת אומרת, הכל זה בעצם עולם טכנולוגי, וכאן אנחנו חוזרים לישראל הקטנה שלנו. מתברר, מדינה מאוד קטנה, אזורי האקלים בישראל מייצגים מעל ל-50% מאזורי האקלים בעולם. אתם יושבים כרגע בעצם, באזור שלנו זה בדיוק כמו קליפורניה, סעו לבאר שבע, welcome to Nevada area, תעלו לערים, עברתם לאזור אחר, אחר פעם הנשיא שלנו שעבר, שימון פרס, שאלתי, תגיד לי בוקי, אתה טוען בעצם שזה God beta site, כאילו מה שבמדינת ישראל? אמרת לו, כן, עובדתית, מה אני יכול לעשות? אבל אתה הולכים את זה, אפשר פה לנסות הכל, יש לנו באמת צורך, או היה לנו צורך, לפתח טכנולוגיות מים, ויש אתכם. סקנד טו נאן מבחינת החשיבה שלנו עכשיו מחוץ לקופסה, והצלחנו לייצר עוד פעם דברים שלשמחתי הפוליטיקאים לא משתמשים בזה יותר מדי, אבל אנחנו מספר אחד בהרבה מאוד תחומים, או בין מספרי אחד, אם זה בנושא של שימוש יעיל במים, אם זה בהשבת קולחים, אם זה בהתפלה, אם זה בהשקיה, אם זה בהוצאת מים, אתם עושים בדרך לאילת, מוציאים מים מעומק שבארצות הברית מוציאים שם נפט. אבל כתוצאה מכך, כל הערבה פורחת, כתוצאה מכך שהישראלים הצליחו לחשוב ולפתח מים. אבל ישראל דבר קטן. אנחנו כולה 8 מיליון תושבים, בעולם של 8 ביליון תושבים. ובאו פעם לא נתווכח עם פוליטיקה, אם אנחנו 20,000 קילומטר מרובע או 22,000 קילומטר מרובע, עדיין זה מאוד קטן מול 148 מיליון קילומטר מרובע בעולם. זאת אומרת, אם אנחנו חושבים שהעובדה שבישראל פתרנו משהו, זה מעניין, זה ההתחלה של התהליך. זה שבישראל יש פתרון למשהו, זה עוד לא אומר שזה מצליח בארצות הברית או באסיה. והבעיה הגדולה ביותר בעולם, אני קורא לזה I2I, stand for Innovation to Implementation. זאת אומרת, זה שיש לך חדשנות זה נורא נחמד, עד שלא ידעת to scale it up, לעשות את זה בגדול ובעולם מאוד מאוד שמרני, זה בעיה מאוד מאוד משמעותית. הפתרון לכל התהליך הזה הוא יצירת שיתופי פעולה. כמובן אמרתי שכל מה שאני רוצה לעבור זה מסטארט-אפ ניישן לפרטנרשיפ ניישן, אנחנו רוצים לעבור אותה פרטנרשיפ, זה לא אני. ובואו נדבר 2 מילים או דקה על מה זה בכלל פרטנרשיפ. בגלל שהרי כולם אומרים, אני רוצה שותף שלך, אני רוצה שותף שלך, בואו נראה אמיתית מה זה. אחד, כשאתה שותף של מישהו, אתה צריך להיות בטוח בעצמך. אל תצפה שבגלל שאתה בחור נחמד, או שאתה יהודי, או שאתה לא יהודי, מישהו יאהב אותך. אתה צריך להביא ערך. אין ארוחות צהריים חינם. דבר שני, משהו שאנחנו באמת לא מצטיינים בו, ובטח אחרי שתגידו עכשיו, בטח גם אתה לא מצטיין בזה, זאת ענווה. אבל ענווה אומר שאתה בא לדבר עם שותף אמריקאי, סיני או אפריקאי,
אתה לא מסביר לו איך עושים את זה. אתה לא מכתיב לו איך עושים את זה. אתה לא אומר לו, תעשה את זה כמו שאני יודע. אתה באמת מקשיב לו, אתה מנסה להשפיע עליו, ואז ביחד אתם מיישמים. וה-awareness למצב הזה שאף אחד, לא הצד השני ולא אתה, אני לא אומר שתבוא כמו איזשהו בחור, חמש יספיק לי. אני לא אומר שתבוא ותוריד את ראשך, ראשך. אני אומר באמת, תבוא מתוך ראייה שאתה לא יודע לעשות את זה לבד. זה הכיוון של פרטנרשיפ, אני ממש ממליץ, תפתחו פה הרבה מאוד לימודים על אמיתות, לא רק חדשנות, אלא על פרטנרשיפ. ועכשיו, זה החלק האחרון, שרציתי לספר לכם למה אני מזמין אתכם לעולם הזה. אלה דוגמאות אמיתיות, לטכנולוגיות ישראליות, שעכשיו מחפשות את דרכם לעולם. אז אם אתם רואים את הדבר הזה, שנורא מצחיק, אתם רואים את זה? זה לא דבר לבלוע. מה שיש פה זה דבר שנקרא ביוקאסל. באמת שבוע שעבר, אלה שובטתי, היא הצטלמה עם זה, ופחדתי להעביר את זה דרך המת שנסעתי לחול. זה פשוט איזשהו ממברנה קטנה שבתוכה יש חיידקים, אתה זורק את זה לתוך מתקן לטיפול שפחים, הוא מטפל בשפחים, הוא מתאר אותם בצורה הרבה יותר טובה, חוסך חצי מערך מעלות התהליך, אז זה ביוקאסל שאתם רואים אותו פה באמצע. בצד שמאל זה איזשהו טכנולוגיה שנקראת היקה, חבר'ה, אני יוצא 8200, בדיוק שבוע שעבר הייתי באיטליה, שהתקנו שם את הפיילוטים הראשונים. בצד ימין זה טכנולוגיה שנקראת אלטב, שאני לא יודע מי זוכר, ב-2001 היה הוראה בתל אביב להרתיח את המים, בגלל שהייתה תקלה באיזשהו ברז של אמוניה שנשפך מהוביל ארצי, קרה לתקלה גדולה, פותח טכנולוגיה ישראלית בשם אלטב, שבעצם בצורה מפקח על, אתה יודע בדיוק אם הברז סגור או פתוח, וזה מתוקשר סלולרי. כדור זה טכנולוגיה ששומרת על לדעת שאין זיהומים תעשייתיים. את זאת אני מאוד אוהב, בגלל שזו טכנולוגיה של יזם ערבי, מאוד מוכשר, דוקטור איסם סבח, שהיום יהיו שבעוד שבוע, אני יושם כרגע במתקן השפחים בקרמיאל, שבעוד שבוע אנחנו מבינים שם את החברה הסינגפורית כדי לראות את הטכנולוגיה הזאת. זה טכנולוגיה מדהימה שיוצא רובוטק, שבעצם עושים סימולציה אופטית כדי לדעת בכל נקודה זמן מה מצב המים. זה דבר מדהים שמותקן כרגע בחולון, אתם מכירים אולי את מדעי המים שיש לכם בבית, אבל זה היישום הראשון של טכנולוגיית וי-פיי שרצים בין מדעי מים והכל נשלט. טכנולוגיה שפותחה בקרמת הטכנולוגית בחולון, הרבה פעמים אתה רוצה לראות גשם, אתה רוצה לראות שמנוע ומנוע חשמל דבר נורא גדול ונורא יקר, אתה רוצה לדעת לפני שזה מתקלקל, שזה באמת מתקלקל, אז הרבה פעמים שמים סנסורים כדי לראות שזה מתחיל לראות. פה בא איזשהו יזן ישראל עם רעיון מדהים, שהוא פשוט בודק את צריכת החשמל, וברגע שיש תקלה באלגוריתם של צריכת החשמל, אבל פה יש לי פה, זה נקרא predictive maintenance. יזם ישראלי אחר, שבדיוק שפגשתי אותו בשבוע שעבר בלונדון, שזורק בעצם לתוך מתקן טיפול שפכים מעין דבר, זאת אומרת הוא יוצר בועות אוויר שיהיה יותר חמצן בתוך התהליך הזה, דבר נורא יפה. איש מדהים, שבדיוק הבדיחה שתמיד אמרו לו, זה פישר, שבוע שעבר קבלת פנים בלונדון, הוא אומר, Good evening, ladies, gentlemen, and Israelis. עכשיו, מה שאתם רואים פה זה לא מגן דוד, כן, זה מגן דוד, אבל מתברר זה גם המוצר, הצורה החזקה ביותר בטבע. ופה אתם רואים דבר שמותקן במתקן אשכול, זה פאנלים סולאריים שיושבים על מתקני מים. וזה דבר שנקרא תליה שמייצר השקעה יותר טובה. ופה רציתי עוד פעם, למה אני מביא טכנולוגיות מים? כדי לספר לכם שכל אחד מכם, ממש כל אחד מכם, יכול להתעסק בעצם בטכנולוגיות מים. זה לא, אתה לא צריך להיות מדע, אתה בעיקר צריך להיות יזם. עכשיו, אתה צריך לזהות בעיה, כמו שאתם לומדים פה בבית ספר. טובה. מכללה. אתה צריך להיות יזם כדי להבין שיש בעיה, ופה הבעיה היא נורא... תמיד גדל ספרי פרנק קישון על הג'ינג'י ששכח את המפתח. זאת אומרת, אני רק אספר לכם כאחד שניהלת מקורות, מקורות 3,000 קטנים, באין סוף מקומות, אתה צריך לתפעל אותם 24 שעות ביממה.
עכשיו, כשיש תקלה, אתה צריך להגיע לשם. ואז כמובן, שביום שישי ב-12 בלילה, שהגיעו למתקן, מה שכחו? אתה מפתח הנכון. וגם אם מישהו הגיע למפתח הנכון, אתה לא יודע בדיוק מי נכנס ומי יצא חוץ על מהמתקן. טכנולוגיה ישראלית, שהם לא כן לא, שמה שהם עושים, זה בעצם המנעול, אתם לא רואים אותו, לבן אדם אין בעצם כלום, יש מפתח אחד, קיבורד. אתה מגיע, אתה רואה את שם המתקן, אתה שולח אס-אמס, אני רוצה להיכנס למתקן מספר זה וזה וזה, אתה מקבל את התשובה, ואז אתה מקבל את הקוד שלך. אני מקווה שישבו את זה. זה היה אמור להיפתח, אני מניח שזה נפתח. באופן עקרוני, הרעיון הבסיסי הוא שאתה בא עם הקוד הזה, אתה שם את זה במגע פיזי, ומייצר איזשהו אלגוריתם מאוד מסודר, שפותח מנעולים, סוגר מנעולים, אתה יודע באמצעות אותה שליטה במידע, איפה, מי נכנס לאיפה, מתי, לעולם לא נבחן, הפוטנציאל לדבר כזה. אתם יכולים להניח שעם כל הכבוד למקורות, חברה שאני מאוד אוהב ומאוד מעריך, אבל כשאנחנו עכשיו דופים את זה, למשל, חברת המים של הסרגה, הכי פשוט, זה הפוטנציאל של התעשייה הזאת. לשם אני מזמין כל אחד ואחד מכם להצטרף, וסיכמנו שיש גם יעד מהפורום הזה, שנקים פה מהכושר העם. איך אומרים, אני באתי לפה in order to inspire you. אני לא בטוח שעשיתי את זה, אבל פה ניסיתי, אבל אני באמת מאמין ש- I believe that Israel can turn from a startup nation to a partnership nation by leveraging its water industry. אני חושב שאפשר גם למנף את שאר התעשיות. אבל העוצמה של מדינת ישראל, מדינה שמחר בשנה שעברה עוד יצרה שיתופי פעולה ב-14 ביליון דולר, השנה אני חושב שבריבון הראשון אנחנו גם באי שם מתקרבים כבר ל-3 ביליון דולר, זאת העוצמה של מדינת ישראל. עם כל הכבוד, לא של הפוליטיקאים שלכם. תודה רבה.